אני שלום בן אליס ומחלוף מקס הסייג, זכרם לברכה. מסי מסועה זו לכבוד ההורים שלי שעלו ממרוקו לשכונת המעברות, הקימו משפחה לתפארת ובית חם ואוהב. לא היה לנו כלום, אבל היה לנו הרבה ערכים, חום ואהבה. הם לימדו אותנו לאהוב ולקבל כל אדם. לכבוד טירת הכרמל, הנצח הבית שלי, וכל הערים, העיירות והשכונות, גם אם קוראים לכם פריפריה, אל תקשיבו, אתם הלב של המדינה, אתם יכולים הכל. לכבוד עולם התרבות שמספר, מנגן, רוקד ויוצר את הפסיפס הישראלי, התפקיד הכי חשוב שלנו במיוחד היום זה לאחד ולחבר בין הלבבות. אחים אנחנו, מי יעשה את זה אם לא אנחנו? לכבוד ההומור שהביאני עד הלום, שמרפא כאב באהבה, אל תכעסו, אל תשנאו, תצחקו גם על עצמכם, זה יעשה לכם טוב ולתפארת מדינת ישראל. יפה, אחלה שלום. נציג כאן 11 בטקס, צריך להגיד מדייק. למה לא סיפר מתי עונה 3? אתה לא רוצה לתת ספוילרים?